אז בשביעי לאוקטובר, אני עכשיו על מדים, אבל היום בצהריים אני הזדקתי על הנשק, אחרי 4.5 חודשים במילואים בארדוב. את הכנס הזה חלמתי להפיק בערך בשבוע השני של המלחמה, רק מחוסר זמן ודברים אחרים לא עלתה בידי, וניסינו כל מיני מעשים, עד שרפאל ותום לקחו את זה ממני והובילו את זה. 4.5 חודשים האלה של עיסוק בדרג הטקטי, בתור קצין זוטר בחטיבה 9, שזה ניגוד גדול מאוד למה שאני עושה ביום יום פה בקרן תקווה, ולנסות לחשוב על הרמה האסטרטגית, אבל חזרה למטה לרדג של השטח נותן לך פרספקטיבה, שאני כן אשמח לשתף איתכם ככה בכמה אנקדוטות, אבל בהחלט היא פתחה את הראש להשפעה של הקשר בין הטקטי לאסטרטגי, ואיך היעדר חשיבה אסטרטגית ודיפלומטית מונעת מאיתנו לממש את היעדים שלנו בדרג הטקטי. אז אני רוצה לפתוח באמירה מאוד מאוד קשה. אני סיימתי את 4.5 חודשים האלה בתחושה של החמצה. אני עמיד, אבל אני כחלק מהמכלול של החטיבה של מה שאנחנו נמצאים, לא עמדנו במשימה. אנחנו לא נתנו ביטחון לתושבי הצפון. שורה תחתונה. חיזבאללה המשיכו לירות על איפה שהם רוצים, כמה שהם רוצים. זה לא משנה שהרגנו בהם כמה בודדים. בשורה התחתונה, אני כחייל בתוך צה"ל, כרגע אזרח, אז אני יכול להגיד מה שאני רוצה, אבל כרגע בהסתכלות של 4.5 חודשים האחרונים, נכשלנו במשימתנו בהגנה על גבול הצפון ברמה הטקטית, לפני שאני אדבר על הרובד האסטרטגי המשמעותי. וזו תחושה קשה להרגיש כישלון אחרי שהשקעת כל כך הרבה זמן, צרנו את החיים, השארתי בבית 9 ו6 ילדים, ובשיחות שלי עם ו40 עובדים פה במשרד, אבל בשיחות שלי עם כל החבר'ה שלי במילואים, ובכל הטקסי סיום ושיחות פרידה שעשינו, לכולם הייתה אותה תחושה. תחושה ברורה שעשינו כל מה שיכולנו במסגרת ההגנה לגבול הצפוני, במקביל לתמרון בדרום, כולנו מבינים בראש את ההיגיון, אבל התחושה היא תחושה של החמצה. והידיעה הברורה שאנחנו נצטרך לחזור לשם בחודשים הקרובים, לסיים את המשימה, ואנחנו מוכנים ברמה האישית, אני גם הכנתי את המשפחה מהיום הראשון, שאנחנו הולכים לחזור לשם ולסיים את המשימה ולא משנה המחיר. גם ברמה האישית. כי בסוף, ופה אני רוצה לדבר על הכנס הזה ועל לאן אנחנו הולכים מפה, כי בסוף צריך לדמיין את היום שאחרי. את היום שאחרי המלחמה עם חיזבאללה. ההנחה שלי, ושאלו אותי למה לא דיברנו פה בכנס הזה גם על עזה, עזה עברה את נקודת האל חזור. חמאס כנראה תפורק מנשקה בצורה כזאת או אחרת, תישאר גרעין אידיאולוגי רעיוני של מספר אנשים, נמשיך לכסח את הדשא בדיוק כמו שקרה לתנזים משנות ה-2000, ומדינת ישראל הצליחה להכריע במלחמה אסימטרית טרור ברשות הפלסטינית בשנת 2000 בחומת מגן, 2002, מרץ 2002 התחילה חומת מגן, שגם שם זכיתי להיות בתור לוחם בדרג המיקרו-טקטי, והצלחנו להכריע טרור, וזה גם מה שהולך לקרות עכשיו בעזה. בשבוע השני של המלחמה זכיתי לשבת עם דרג מדיני מאוד מאוד בכיר, ואמרתי לו, היעדים של עזה זה כמו היעדים של חומת מגן, העברה של שטחי A לשטחי B ו-C. זה ברור, עכשיו כולם מבינים במה מדובר. את עזה הפכנו לשטחים שבמקום שליטה ביטחונית ואזרחית פלסטינית, הופכת להיות שליטה אזרחית פלסטינית ושליטה ביטחונית ישראלית. ברגע שאתה אומר את זה, לכולם ברור הרעיון, וזה מה שקורה עכשיו שמה. כמובן שתוך כדי השמדה טוטלית של כל מה שנשאר, כאוס טוטלי שישארו באוהלים 5 שנים, זה לא משנה, בסוף האנד גיים שהולך להיות בעזה, זה האנד גיים שנמצא כרגע ביוש. זה לדעתי הכיוון שהולך להיות שמה, לכן זה לא מעניין. המלחמה האמיתית, עם אויב, עם יכולות טקטיות אחרות לחלוטין, קנה מידה אחר לחלוטין של חמאס, זה חיזבאללה. לכן הסשן הראשון, הפאנל הראשון פה, היה חשוב להבין את תמונת המצב של חיזבאללה. מי האויב שעומד מולנו? האויב שעומד מולנו נחוש, דתי, חזק מאוד, מבחינת צבאית, רקטי, מבחינת יחידות חיר, מבחינת
נקרא לזה, המתאר לחימה רווי נ"ט שהולך להיות לנו שם, הולך להשבית את היתרונות היחסיים שלנו, היכולת של הירי המדויק שלהם הולך להשפיע על העורף שלנו, הולך להיות מלחמה קשה. אבל זה מבחינת תפיסת האויב. המערכה השנייה, החזית השנייה שמדינת ישראל עומדת מולה, זה כמובן החזית הבינלאומית. מי שלא הבין את המלחמה הזאת, מה קרה, איך שאנחנו הפנמנו, שאנחנו חלק מעולם, בזה שאנחנו צריכים את הפצצות, ואת הארטילריה, ואת המרגמות, ואת החימושים, ואת החלפים לטנקים. מי שלא יודע, יש מחסור בפינים לטנקים. המחסור בארטילריה, המחסור בפצצות חיל אוויר, שכולנו מבינים שיש בעיה כזאת. בסדר? זה לא סוד גדול מי יודע מה, זה רכש בינלאומי. אנחנו צריכים את זה. מה הפתרונות? הסוגיה של האתגר של מדינת ישראל במלחמה מורכבת, הסוגיה הדיפלומטית הבינלאומית היא אירוע משמעותי. צריך לעסוק בזה. צריך להבין את זה. צריך להציע אלטרנטיבה לנרטיב המרכזי שקיים במדינת ישראל, בתקשורת, במחשבה של ראשי המדינה שמובילים אותנו. צריך אנשים שמבינים את המשמעויות של זה ולייצר אלטרנטיבות להתנהלות הזאת. הבחירה שלנו לא להחזיק מספיק תחמושת לשתי חזיתות התקפיות, היא החלטה שלנו להיות תלויים. כל החלטה שלנו יש לה משמעויות ארוכות טווח בעולם הדיפלומטי. אבל הסשן השלישי שעוד מעט יתחיל ברבע שעה הקרובה, אני אשתדל לדבר קצר, הוא סשן שאמור לעסוק במה ישראל צריכה לעשות. ויש לנו פה שני ראשי מל"ל, שני אנשים שכל תפקידם הוא לחשוב. אבל לפני שהם ידברו, אני רוצה להציג את הדברים איך שאני רואה אותם, בצורה מסודרת. אז בפני ישראל עומדות שתי אפשרויות. מלחמת לבנון השלישית, או מלחמת לבנון האחרונה. יש סרט נפלא שאני בטוח שכל מי שנולד בשנות ה-80 מכיר, שנקרא Groundhog Day. כן? לקום אתמול בבוקר. החוויה הזאת השתקם כל פעם באותה סיטואציה, מתעורר סרט נפלא של להבין מה קורה לנו בעזה. הלכנו לעופרת יצוקה, הלכנו לצוק איתן, הלכנו לעמוד ענן. כל פעם אנחנו נמצאים לשומר חומות, לחגורה שחורה, לכל הקשקושים האלה. כי הנחת היסוד שאנחנו חוזרים בסוף המלחמה ל-square one, לנקודת ההתחלה. קמים כל פעם לאותו מצב, רק אנחנו שוכחים שזה ספירלה, כי הם משתדרגים ואנחנו משתדרגים והם משתדרגים, ובסוף נקודת היחסי הכוחות שבין שני הגורמים, בין ישראל לחמאס, תמיד הייתה באותה סיטואציה. ואנחנו לא העזנו לשבור את המשוואה. לא רצינו לשבור את המשוואה. או בעברית, לא רצינו להכריע את האויב. להכריע אויב פירושו אויב עם ידיים למטה, תחתונים ודגל לבן. זה הכרעה של אויב. מה תמונת הניצחון פחות מעניינת? קודם כל צריך להבין שהאויב צריך, הרצון של האויב להכריע אותנו צריך להפסיק. גם אם יש לו רצון אבסטרקטי כזה, הוא צריך להפסיק או להבין שהוא לא מסוגל להכריע אותנו כרגע. זה מה שצריך להיות, ולא רצינו את זה עם חמאס. והאמת שלא רצינו את זה גם עם חיזבאללה. ויש חשש שבסוף מלחמת לבנון השלישית אנחנו נחזור לנקודת ההתחלה. יש מצב שבסוף מלחמת לבנון השלישית אנחנו נחזור לנקודת ההתחלה ונגיע למלחמת לבנון הרביעית ומלחמת לבנון החמישית. הנתיב הזה הוא נתיב אפשרי. הוא נתיב שאפילו הסבירות שלו היא גבוהה מאוד. אלא אם כן נתחיל לדבר על האלטרנטיבה השנייה שנקראת מלחמת לבנון האחרונה. ומה צריך לעשות כדי לא לחזור ל-Groundhog Day, אלא לקום אתמול בבוקר של מלחמת לבנון? עוד פעם יש לנו 150,000 טילים, אז במקום זה היה ב-50,000 טילים ב-2006, עכשיו זה 150,000 טילים, וב-2050 או ב-2030 זה יהיה 250,000 טילים, אם אולי יהיה להם חיל אוויר. לא יודע. מה אנחנו צריכים לעשות כדי למנוע את הסיטואציה הזאת? אחת הבעיות הגדולות היא שאנחנו לא מצליחים לדמיין יום שבו אנחנו מכריעים את האויב. השאלה הזאת היא שגם עולה בעזה וגם עולה בצפון על היום שאחרי, היא כי אנחנו לא מסוגלים לדמיין מה אנחנו עושים עם האנשים האלה שנמצאים שם. איך אמר את זה יגאל אלון ב-67, אנחנו רוצים את הנדוניה בלי הקלה. אנחנו נשמח שיגמר פה אויב, אבל האנשים האלה חיים פה, ולכן כל היום שאחרי משפיע על המחשבה שלנו. אבל אם אנחנו נשנה את המחשבה ונדבר על קודם כל הכרעה, ואז נדבר על היום שאחרי,
יחסי הכוחות במשא ומתן יהיו שונים. קודם כל בוא נכריע את האויב. ואנחנו צריכים להתחיל לדמיין איך נראה היום שאנחנו מכריעים את האויב ולמשוך לשם. אז דמיינו לעצמכם מדינת ישראל, מדינה שאין לה צבא סדור כאויב. אני הסכמתי מאוד עם הדוקטור שדיבר ואמר שלאיראן אין צבא סדיר שיכול לאיים עלינו. זה נכון. האיום האיראני הוא אך ורק דרך הפרוקסים שלה. אז דמיינו לעצמכם יום שהכרענו את חמאס, הכרענו את חיזבאללה. מי האויב הצבאי הסדור שמהווה איום על מדינת ישראל? אחד, מצרים, אבל בינינו לבין מצרים יש 700 קילומטר של חצי אי סיני, שאנחנו צריכים לוודא שהסכמי השלום שלנו, so called שלום, אנחנו שומרים על זה שאין צבא מצרי בסיני, אבל מצרים, מי שמכיר את בניין הכוח של צבא מצרים, הוא מוכוון לקראת מדינת ישראל, עם מאגרי דלק בחצי אי סיני ומעברים תת-קרקעיים מתחת לתעלה. אנחנו צריכים להבין שגם אם זה סיפור שאנחנו מספרים לעצמנו שמצרים הם בונים את עצמם כדי לשחט את הצבא, אבל בסוף זה יכול להיות אויב. אבל ביום שאחרי אנחנו יכולים להיות מדינה משוחררת מאיום קיומי. תחשבו על הצמיחה הכלכלית, תחשבו אגב על האתגרים האזרחיים הפנימיים שנתפנה אליהם סוף סוף. ביום שאחרי המלחמה עם חיזבאללה, אם נחליט לעשות דבר אחד, להכריע את חיזבאללה. לפרק את האיום הצבאי עד תומו בצפון. מלחמת לבנון השלישית או מלחמת לבנון האחרונה. ועכשיו השאלה זה איך מכריעים במלחמה הסימטרית הזאת. הדבר הראשון זה צריך להבין מהי נקודות ההכרעה אצל האויב האסימטרי. אצל האויב האסימטרי הפלסטיני, אצל האויב האסימטרי המוסלמי, להבנתי הדלה שתי נקודות ההכרעה הם קרקע וכבוד. הם חייבים לשלם מחיר, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לחזור למצב של square one, של נקודת ההתחלה של המלחמה, הם חייבים לאבד משהו אסטרטגי ולא, תקופת האבן לא מעניינת אותם. זה לא מפריע להם תקופת האבן, לא מפריע להם הרוגים, לא מפריע להם אובדן של תחמושת וכלי לחימה, לא מפתיע, גם באמת שהדחיה לא באמת, זה מפריע בצורה מסוימת, הרבה פחות ממה שאנחנו חושבים. עזה נעלמה, זה לא מעניין את העזתים כרגע, הם גרים באוהלים, זה בסדר, הם יחזרו. מבחינתם זו מערכה ארוכה יותר, זה חיסרון לנו, זה חיסרון להם כשאנחנו יכולים להשמיד הכל, אבל בסוף זה כמו להילחם עם מסטיק שאתה לא מצליח להוריד אותו, אי אפשר לנצח את זה, זה התחושה שלנו. בפועל, גם אם זה אומר שאנחנו דוחים את המלחמה הבאה, במקום ל7 שנים קדימה, 15 שנה קדימה, ל40 שנה קדימה, צריך לבצע את ההכרעה גם הצבאית וגם התודעתית על ידי אובדן של שני מרכיבים, קרקע וכבוד. מרכיב הקרקע הוא קריטי להכרעת האויב. אתם מתחילים איתנו מלחמה, אתם תאבדו משהו. אגב, מי שלימד אותנו את זה, זה לא פחות מאשר הרמטכ"ל המצרי שזלי. שבמלחמת יום כיפור, מה הוא ניסה לעשות? בגלל המערכה של 67, שהיינו בפער של, אנחנו הכרענו אותם ב-67, ומלחמת ההתשה ניצחנו אותם, כמו שהוא סיפר פה על מבצע, לא זוכר את השם שלו, על המטוסים שסוף מלחמת ההתשה, ומבצע תרנגול, וכל המבצעים היפים של מלחמת ההתשה, ניצחנו את המצרים. אז הם רצו לחזור למשא ומתן דיפלומטי, משא ומתן פוליטי של בין שני המדינות שלנו, על ידי כיבוש של 10 קילומטר בתוך סיני. אבל לשבור את תודעת ההכרעה שלנו של מלחמת 6 הימים, הם היו צריכים לבצע ניצחון טקטי צבאי על מדינת ישראל. זו הייתה מלחמת יום כיפור. כי אנחנו איבדנו את הביטחון שלנו ביכולת שלנו להכריע אותם. אותו דבר צריך לעשות עכשיו, גם לפלסטינים בעזה, ואגב, זה גם מה שהם ניסו לעשות לנו. אני לא אכנס עכשיו למען הניתוח שלי של 7 לאוקטובר, אבל בפועל הם לא ניסו להאשים את מדינת ישראל, כי לא היה להם סיכוי. הם ניסו להיכנס למשא ומתן דיפלומטי, מנקודת יתרון משמעותית שאנחנו שבורים. כל הקריאות עכשיו של חטופים בכל מחיר, זה בדיוק נקודת ההצלחה. שאנחנו, הביטחון העצמי שלנו, ביכולת הצבאית שלנו קרסה. אז המרכיב הראשון הוא הקרקע, הם חייבים לאבד קרקע. הדין הבינלאומי היא סוגיה משמעותית, צריך לעסוק בזה, להציע פתרונות, אבל הם חייבים לאבד קרקע. אי אפשר לחזור לנקודת ההתחלה. המרכיב השני, אובדן של כבוד. כבוד, שליטה עצמית, כבוד, זה מה שנקרא מונופול על הפעלת הכוח. אסור שיהיה גוף ריכוזי במרכז רצועת עזה, שיהיה לו מונופול על הפעלת הכוח. אסור. אובדן הכבוד זה אובדן הריבונות שלהם על עצמם.
ההשפעה, כבוד זה השפעה, זה איך אני מייצר, נמצא במקום שלי, והפלסטינים צריכים לאבד את השליטה שלהם על החיים שלהם. לא כולה, אבל כמו שאמרתי, שטחי B. אותו דבר צריך לעשות בלבנון. אותם עקרונות של אובדן קרקע ואובדן כבוד צריך לפעול גם אל מול חיזבאללה. עיקרון ראשון קרקע. אני הייתי בארדוב ב4.5 חודשים האחרונים, וניסיתי ללמוד היסטוריה של מה שקרה שם, והגעתי למבצע קלחת 2. מישהו מכיר? 1970. צהל, פתח לן, ספטמבר 70, מגרשים, המרכז הסוני של הכפרים שבה ושובה בעיקר, במזרח דרום לבנון, מול רכס הרדוב, צהל יוצא עם חטיבה 7, לא זוכר איזה חטיבות היו שם בדיוק, הלכו לצורך העניין בתא השטח שאנחנו עכשיו מתמודדים מולו, אותם קרבות, אותם שטחים, אותה טופוגרפיה. ניסינו במבצע ליטני ב-78 לכבוש, עד הליטני חזרנו אחרי חודשיים. ניסינו ב-82, אגב הצלחנו להכריע את האויב על ידי כיבוש והרחקתו מלבנון, פשוט נסוגנו ואז החזרנו אותו, ב-92 חזרה אלינו לתוך המדינה, במקום אפילו להיות לא בירדן ולא בלבנון. אני מדבר על יאסר ערפאת כמובן. אבל אלה היו לקיחות קרקע טקטיות, זמניות. ומה שקרה זה שמדינת לבנון לא הפסידה שום דבר מהאפשרות שלה להקים את חיזבאללה או לתת לפתח לן ולאש"ף לתפוס את המקום שם. האלטרנטיבה חייבת להיות כיבוש קרקע מלא. העברת הגבול הישראלי לקו הליטני. צריך לדבר על זה בשפה ברורה, משתי סיבות. א', הם חייבים להפסיד קרקע. ואם מדינת לבנון מפסידה קרקע בגלל שחיזבאללה פתחה במלחמה איתנו, דינמיקת הכוחות הפנימיות של לבנון תשתנה. האם אני אופטימי לגבי זה שחיזבאללה יהיו חלשים יותר והם יאבדו? אני לא בטוח. אבל אנחנו חייבים להבין, הם צריכים להבין שאנחנו רציניים. אגב, עשינו את זה ב-1967. אני לא מדבר על יו"ש ואני לא מדבר על סיני. אני מדבר דווקא על רמת הגולן. ב-1967 הסורים לא באמת פתחו איתנו במלחמה, בוא נודה על האמת. החלטנו ביום שישי בצהריים לעלות עם חטיבת גולני מכיוון צפון רמת הגולן וליישר על קו הטילים. הסיבה הייתה לייצר קו ביטחון טופוגרפי, מעולה, תודה. לייצר קו ביטחון טופוגרפי שמאפשר הגנה על עמק החולה. קו הטילים, שזה הקו הגנה המזרחי שלנו ברמת הגולן, הוא הקו הביטחוני שאנחנו קנינו לעצמנו ב-1967 על ידי כיבוש קטן. נכון, לא הייתה שם קלה, אין יש מעט מאוד ערבים באזור רמת הגולן שהשתלטנו עליהם, הדרוזים בצפון רמת הגולן, למעט מהם מעט מאוד אנשים שם, אבל הצבנו לעצמנו קו ביטחוני גיאוגרפי. מדינת ישראל לא יכולה להרשות לעצמה להישאר עם הנחיתות הטופוגרפית של גבול הלבנון של היום, שהוא נגזרת של הסכמי סייקס-פיקו. הקו של הליטני מהווה קו הגנה טופוגרפי, שיאפשר לנו להגן על קו הצפון, במידה וחיזבאללה תתחמש מחדש צפונית לליטני. אני אומר את זה לא בגלל שאני פנאט, למרות שאני כן, סתם, אבל לא בגלל, זאת אמירה ריאליסטית, קרה ומנותחת של האפשרויות של מדינת ישראל להתמודד איתם בשנים הקרובות. יש לנו שתי אפשרויות, או שנתיים של חולשה ושקט ו40 שנה של מלחמה, או שנתיים של מלחמה ו40 שנה של שקט. ואנחנו צריכים להבין שאנחנו צריכים להיות מוכנים גם כלכלית, ולצערי הרב מדינת ישראל לא מתנהלת נכון כלכלית כרגע כהכנה למלחמה של שנתיים, אבל גם צבאית להסתכל קדימה ולהבין, חבר'ה, אנחנו צריכים להגיע להכרעה. ואנחנו צריכים לרצות להכריע את האויב. אגב, לדעתי האלטרנטיבה של לבחור לא במלחמה בצפון הלכה לאיבוד, ברגע שהחלטנו לפנות את התושבים מגבול הצפון אחורה. כהחלטה טקטית זה אולי יכול להיות נחמד, אבל כהחלטה אסטרטגית העברנו את רצועת הביטחון דרומה לתוך שטחנו, וכרגע כל פתרון שלא יהיה פתרון מלא של הרחקת חיזבאללה צפונית לליטני, לא ישכנע את התושבים לחזור. החשש מה-7 לאוקטובר בגבול הצפון יהיה גדול מדי של תושבים לחזור לשם, וזה יכריח את הממשלה לפתוח באיזשהו מבצע צבאי, שכמובן יתגלגל למלחמה שלמה בצפון. תראו, אני לא הוגה צבאי, אני לא מדינאי, אני מנסה לחשוב בהיגיון, ואני מקשיב להמון המון אנשים שחושבים בהיגיון, ומנסה לקרוא את כל מה שאני יכול בחומרים האלה. מדינת ישראל נמצאת במה שאנחנו מכירים, מה שאנחנו טוענים קונספציה, אבל קונספציה, או נקרא לזה תפיסת מציאות מסוימת, היא בגלל היעדר אלטרנטיבה. יש קבוצה של אנשים
שמביעים תפיסת עולם סדורה, אפשר להסכים איתה או לא להסכים איתה, אבל הם מביעים תפיסת עולם סדורה לגבי מה כן צריך לעשות. אנחנו יכולים לשבת בצד ולהגיד שזה לא נכון, שזה נורא, שהייתה להם קונספציה, זה לא משנה, עד שלא נציע אלטרנטיבה, שכוללת שני מרכיבים דרמטיים, מרכיב ראשון, רעיונות בהירים ברורים של מה כן לעשות, ואנשים שמוכשרים מספיק, מבינים מספיק את הרעיונות האלה, ויודעים לתרגם אותם לפעולה, שמייצגים אלטרנטיבה אמיתית לרעיונות האלה. אלה שתי האלטרנטיבות היחידות שיכולות להציב אלטרנטיבה לכל האסכולה השנייה. אין לנו כאלה מספיק, לא רעיונות ולא אנשים. מה שאנחנו עושים פה בקרן תקווה, דרך מכון ארגמן, דרך כתב עת השילוח, דרך ספריית שיבולת, דרך הפורום הישראלי משפט וחירות, דרך עיון, דרך כל מה שאנחנו מנסים לעשות זה לייצר את שני הדברים האלה, רעיונות ואנשים. ופה אני קורא לכל מי שנמצא פה בחדר ולמי שיצפה בסרטונים האלה אחר כך, אי אפשר רק לבוא בטענות ולהגיד מה לא עבד ולהגיד מה לא. חייבים לנסח מה כן ולהציע אלטרנטיבה פוזיטיבית. חייבים להכשיר אנשים שיקחו אחריות והובילו את האלטרנטיבה הפוזיטיבית הזאת.